אנחנו מתחילים בראשית, נעשה קצת הקדמה קטנה. מה לא הבאת? ואתה צריך לחזור הביתה, כמה זמן זה? לא, כי הבאתי את זה, הבאתי את זה. אוקיי, תשמע, אתה תשמע קצת בעל פה, אחרי זה תסתכל בפנים ותראה. אחרי זה תראה בפנים, ממש בהתחלה. כן. מים וחסדים, ואש וגבורה, כן. אז הרוח הזו גם אמר שזה סוג של גבורה. אז הרוח זה גם סוג של גבורה, כן. רגע. כן, אבל כשנכנסתי, אז אני אחזור לך, פשוט התחלתי שיעור, אני אחזור לך, בסדר? כי דרימר התקשר, אני אחרי זה דבר לך, בסדר? אוקיי, באמת שכחתי, אמרתי לה אני אחזור אליה, אבל אני שכחתי, אוקיי. התחלנו. אוקיי, אז מה השאלה פה? יא כן, כי אש זה גבורה, ורוח זה גם כן סוג של גבורה, וזה ההתנגשות של של המים, ההתנגשות הזה של המים עם הגבורה, אז זה נהיה רחמים. כי זה העניין של חסד גבורה, שביחד השילוב של זה, זה נהיה תפארת, שזה תפארת זה רחמים. אז לאחורה, מה תשאל, מה צריך רחמים, מה לא טוב חסד לבד, אבל חסד לבד זה לא מחזיק. כמו הבית ראשון, אברהם אבינו שהיה חסד לבד, יצא מזה גם ישמעאל. ויצחק אבינו שזה היה גבורה לבד, יצא מזה גם עשיו. דווקא הרחמים זה מחזיק, זה שפת אמת, זה אמת ראשי תיבות תפארת מידת אמת, שפת אמת שזה יעקב תיקון לעד. זה העניין של הבית ראשון שלא החזיק שזה היה חסד, בית שני שזה היה גבורה, ודווקא בית שלישי זה יחזיק. וזה הטוב, ההתנגשות שיש גם גבורה, גם לפעמים מה שעוברים, חסד וגבורה, ההתנגשות הזה, זה עושה, אם יודעים איך להתמודד, איך לאכול את זה, זה עושה את התפארת מידת אמת שזה הרחמים שזה מחזיק. כן? אוקיי. אוקיי, כשאנחנו נתחיל, אתה אחרי זה תראה בפנים, תאים בפנים ותבין את הכל, אבל העניין הוא ככה, בוא נתחיל, יש רעשים? רגע, עכשיו אין? אוקיי, בסדר. טוב, שמעת? עכשיו ככה, עושים את המשקפיים, משקפי קריאה. אוקיי, נתחיל כהכנה, הוא הולך עם הסגנון הזה, הוא הולך להלביש את זה, להמיס את זה בפסוקים בפרשת בראשית בבריאת העולם. אז קודם נגיד כמה דברים שדיברנו על החסד והגבורה והכל. דיברנו באמת, ואלישך, אתה זוכר שדיברנו על השלום בית, שזה דווקא שהבעל, שהוא בגדול הבעל חסד והאישה גבורה, בסוד הצמצום, ודווקא הקנקדו זה העזר, כן, דיברנו על זה. ודיברנו גם כן שהיום זה התמתק, אז היום זה לא בדיוק ולישך תשוקתך הוא ימשול בך, היום ברוב המקרים זה הפוך, ולשתך תשוקתך הוא כתוצאה מזה והיא תמשול בך. כי פעם שהיה ולישך תשוקתך היא צריכה אותו, מטבע הדברים, הוא משל בה. אבל שהעונש מתחיל להתמתק, והיום רואים בחוש שהוא צריך אותה יותר מאשר מה שהיא צריכה אותו, אז מטבע הדברים היא משלת בו. אבל יש אולי גם כן איזה משהו שהיום האישה גם עובדת. אז היא לקחה גם כן את הכללה של בזה את הפך תאכל לחם, שהיא בעצם לא צריכה את זה. אז זה מוריד מהכללה השנייה של וישך תשוקתך וימשול בך. אתה מבין זה מה שחשבתי גם, אוקיי. אוקיי, עוד כמה דברים פה, אנחנו נכנסים בבראשית.
אפשר להגיד, בראשית, זה, אפשר להגיד שזה מעניין עד היום. וזה למה מעניין עד היום? כי זה עוד, כי זה מתי זה בראשית ברא אלוקים? הכל בחפי אלול, כן? זה עוד מעט. עוד שבוע זה חפי אלול, שזה בראשית ברא אלוקים, חפי אלול. אז נתחיל קצת הקדמה בעניין הזה של בריאת העולם, מתי זה היה מחלוקת בגמרא, רבי אלעזר ורבי יהושע, אם ברבי אלעזר שזה מידת הגבורה, אומר בתשרי נברא העולם, רבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. וכבר מכריע הארי הקדוש, האל ואל דיבר אלוקים חיים, ובשניהם, ואחד במחשבה ואחד במעשה. וזה לא ברור בארי הקדוש מתי במעשה ומתי במחשבה, אבל בספרים הקדושים מבינים כוונת הארי הקדוש, שבתשרי זה מידת הדין, זה מחשבה, ובמעשה זה בניסן. אבל זה לא ממש ברור, כי לפי זה יש באמת קושיה, אם באמת במעשה בניסן נברא העולם, אז למה אנחנו חוגגים ראש השנה בתשרי? זאת אומרת, המחשבה זה יותר, אוקיי. ועכשיו מה שצריך להבין פה, יש פה עוד עניין. מה שאני אומר תמיד, אני תמיד אומר ככה. אז אוזניות פה, הרעשים. אז אני מוריד את האוזניות, עכשיו אני שם לב שהאוזניות הלך לי. עכשיו שמתי לב שזה האוזניות, אוקיי. רגע. כן, עכשיו זה כן בסדר? כן, לא, זה היה האוזניות. אני שמתי לב פתאום, אפילו לא שמתי לב, פתאום אני רואה שהאוזניות באמת משהו בהם, זה משהו הלך כנראה. אוקיי. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על האמת היא, יש עוד משהו, מחלוקת בחז"ל, אם מתן תורה היה בו' סיוון או בז' סיוון, כן? אותו רעיון, אז למה אנחנו חוגגים בו' סיוון? אז אני אומר תמיד ככה, מחלוקת, בזמנו מתי שהיה מתן תורה, מחלוקת, אם הוסיף משהו יום אחד מידתו כמו שרבי יוסי אומר או לא. אבל זה חד פעמי. אבל אנחנו יודעים שבעצם יש כל שנה מתן תורה ויציאת מצרים, הכל חוזר על עצמו. כל שנה זה ו' סיוון. השאלה חד פעמי אם זה היה ו' סיוון או שז' סיוון. אבל בדרך כלל תמיד זה באמת בו' סיוון. כן, זה בסדר? אותו דבר בעניין של בריאת העולם. מחלוקת אז אם זה היה בניסן או בתשרי. אבל כמו שהארי הקדוש אומר שכל שנה בראש השנה זה הכל חוזר על עצמו, ואז זה באמת בתשרי. חד פעמי זה מחלוקת. אבל בדרך כלל בכל שנה זה באמת בתשרי. וחוץ מזה, מה שכן, שאז באמת בריאת העולם ממש זה לכל העולם, תנים את כולם, ועכשיו יש משהו ייחודיות של ניסן, שזה באמת קשור החודש הזה לכם, שזה רק קשור לעם ישראל. אבל ככה באופן כללי, בריאת העולם זה באמת חוזר על עצמו כל שנה בתשרי, ולא בניסן. ולכן עכשיו ככה, בריאת העולם בתשרי, זה הולך לפי המצב של מחשבה. היום הרת העולם, שזה הרעיון, וזה מחשבה. וזה באמת הדין, במחשבה זה דין. ולכן זה עניין של יום הדין, וזה. עכשיו, בגדול אנשים רגילים לדעת שבראש השנה נברא העולם, אבל באמת ידוע שזה לא בדיוק, העולם נברא בראשית בר אלוקים חפי אלול, רק ראש השנה זה היום השישי שבו נברא האדם, זה היה בראש השנה, שזה עיקר העולם זה האדם, והוא נברא ראש השנה ולכן נקרא שהעולם נברא אז, כי עיקר העולם זה עולם קטן, זה האדם, שהוא המטרה. כן, זה בסדר? כן. אוקיי, עכשיו ככה, שומעים טוב, כן? זה אין רעשים. עכשיו ככה, אני חשבתי פעם משהו, קשה להגיד, כי לכאורה זה לא במהלך של הספרים הקדושים, אבל אם יש מושג כזה, אפשר להגיד גם דבר כזה, אם זה לא ממש סותר, זה לא סותר את חז"ל, אבל אם זה סותר את הארי הקדוש, אז זה כבר מספיק שאי אפשר להגיד את זה, אבל אולי זה לא סותר ממש, אני לא יודע. מהלך כזה, מהלך כזה להגיד שכן נברא
העולם ולא האדם, כאילו היום הראשון, בראש ברא אלוקים, שזה היה בראש שנה. ולהגיד ככה, להסביר את האלה ואלה דיבר אלוקים חיים ככה. הרי אנחנו יודעים, יש פה ששת ימי הבריאה, כן? אחרי זה יש שבת. אבל בששת ימים, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, כן? כן, עכשיו, מה שאנחנו יודעים שלומדים ברש"י וחז"ל והכל, שביום הראשון בעצם נברא הכל. בראשית ברא אלוקים את השמיים, את הארץ, כולו עדה, בכל מכל כל, הכל נברא ביום הראשון. רק המלאכים, הם נבראו ביום שני. אבל הדברים הגשמיים, הכל נברא ביום ראשון. כולל הנשמות והכל, רק מה, אחרי זה, זה הכל היה בכוח. השם ברא, איך שהרמב"ן קורא לזה, את הכוח היולי. ואחרי זה הוציא אותם מהכוח אל הפועל וסידר אותם כל יום משהו אחר. אז ביום ראשון יש שני, דברים. יש הבריאה הכללית שזה הכל היה ביום ראשון, ואחרי זה יש הסדר הדברים שבכל יום הוציא הקדוש ברוך הוא מכוח לפועל וסידר איזה משהו אחר. אז מהדברים האלה גם כן שזה הכל נקרא באופן פרטי, אז באופן פרטי גם היה משהו מיוחד ביום ראשון, העניין של האור, כן? שהעניין של האור, באופן פרטי, גם כן נברא משהו ביום ראשון, שזה האור. אבל חוץ מזה, באופן כללי, בעצם הכל נברא ביום ראשון. עכשיו ככה, מסבירים, בגמרא כתוב, במשניות, בעשרה מאמרות נברא העולם. וכתוב שם כל הריחוש שאני רוצה להיכנס לזה, אז מה זה עשרה מאמרות? כי בפרשת בראשית, בבריאת העולם, כתוב 10 פעמים ביום, כן? כן? אז הגמרא שואלת, הרי לא כתוב 10 פעמים ביום, כתוב רק 9 פעמים. עונה הגמרא, בראשית נמי מאמרו. הבראשית זה גם מאמר. כן, עכשיו מסבירים הספרים הקדושים ככה. אם בראשית גם מאמר, אז למה לא כתוב באמת ביומר כמו שאר המאמרות שכתוב ביומר? גם פה תכתוב ביומר, למה לכתוב בראשית ואיזה? מסבירים ככה. יש שני סוגי מאמרים. יש מאמר רגיל שזה בדיבור, זה באמת כתוב ביומר. בראשית זה מאמר מסוג אחר, סוג של מחשבה. אצל הקדוש ברוך הוא הרי גם כן הדיבור כמעשה וגם המחשבה כמעשה. אז בראשית זה סוג מאמר של מחשבה, לכן לא כתוב ביומר, רק כתוב בראשית. וזה בתוספת ביור, כי ראשית זה באמת המחשבה כמו שכתוב ראשית חוכמה. החוכמה שזה המחשבה נקראת ראשית. אז אני הסברתי ככה, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. איך אפשר לצוות לדברים שלא קיימים? זאת אומרת את השאלה. נכון, הקדוש ברוך הוא כל יכול, אבל איך בכל זאת שייך לצוות לדברים שאינם קיימים עדיין, איך שייך לצוות אותם? קודם כל אתה צריך לברוא אותם, אחרי זה אתה יכול להגיד למה לעשות. ולכן אמרתי ככה, באמת ביום הראשון, כמו שאנחנו מדברים, השם ברא את הכל. וזה באמת לא בתור הציווי, זה בריאה, שזה בחוכמה, במחשבה, כולם בחוכמה עשית, שזה במחשבה. אחרי זה, בשאר הימים, שכבר הדברים הם קיימים, זה כבר יש, זה כבר לא עין, זה כבר יש, השייך לצוות אותם ולהוציא אותם מכוח לפועל. ביום הולקים, תוצא הארץ, ביום הולקים זה, כי הם כבר קיימים. יוצא ככה. שבראשית, המאמר של בראשית, כמו שאנחנו מדברים שזה סוג מאמר של מחשבה, זה בעצם הבריאה, שברא אותם יש מעין, זה כולם בחוכמה עשית, שזה במחשבה. אחרי זה באים התשע מאמרות אחרים, אחרי שכבר קיימים הדברים, התשע מאמרות הבאים, זה סוג של דיבור, כי זה סוג של ציווי לדברים שקיימים כבר, להוציא אותם לכוח אל הפועל. וזה הכוונה, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. האמר זה סוג מאמר של מחשבה, זה לא ציווי. אחרי זה הוא ציווה, זה הציווי, זה התשע מאמרות האחרים, שהם באמת ציוויים, הם באמת סוג מאמר של דיבור וציוויים, הוא ציווה ויהיה. עכשיו, אני רוצה להגיד, אם זה לא סותר את חז"ל ואת הארי הקדוש, אז יש לי מהלך להגיד ככה, שאני אומר את זה כל השנים. אולי, האלה ואלה דיבר אלוקים חיים שהארי הקדוש רוצה להסביר, אולי הכוונה ככה. זה נגד המהלך הפשוט שמקובל בעולם. לפי מה שאני רוצה להגיד,
אז באמת לא האדם, רק העולם באופן כללי, ביום הראשון של בראשית, בר אלוקים, זה היה בראש השנה. ולא בחפי אלול, וזה היה בראש השנה. ואז נברא בעצם הכל. וזה באמת כמו שאנחנו מדברים על בראשית בר אלוקים, זה ראשית חוכמה, זה סוג של מחשבה. ומחשבה זה דין, וזה היום הרת העולם, וזה סוג של דין, ולכן בראש השנה זה דין. אחרי זה היה היום הרת העולם, ההיריון נכנס לתוקף, וזה התמשך. אז היה 6 חודשים, ואחרי זה התחילה הבריאה ממש של כששת ימים מסע שהם באופן של עשייה, זה באמת היה ראש חודש ניסן, 7 ימים. ככה אני רוצה להגיד. אם זה לא סותר ממש את חזל בריא הקדוש, אז אני רוצה להגיד ככה. איך היה אומר הרב מקרצ'ני, ואם זה לא אמת, אז לא אמרתי כלום. והאור החיים הקדוש אומר, כל זמן שזה לא סותר את ההלכה, הוא אומר, כביכול, כביכול, לפעמים רואים ראשונים חולקים בפירוש המקראות על חזל, ולפעמים גם אור החיים הקדוש, הוא אומר, זה לא בעיה. כל זמן שנגד ההלכה זה בעיה. מה שחזל קבעו להלכה, מי שחולק זה השם ישמור. כל זמן שזה לא סותר את ההלכה, זה לא בעיה להגיד בדרך אפשר. ועכשיו ככה. עכשיו, בואו נתחיל בפנים. בראשית ברא אלוקים. ורבים ראו כן תמו... ורבים ראו כן תמו, אומרו בראשית, ששיעור התיבה הוא דבוקה לתיבה של אחרי, וכאן חסר הנסמך לה, כמו שכתוב בראש הקדוש ששם פרשי התורה, והנה גם אני התחלקי בכמה פנים, וכזה ישמע את דורך אחרון אל אדם דת. מה השאלה? רשי כבר מדבר על זה. רשי אומר שזה לא הכוונה שבראשית, שבהתחלה ברא את השמיים ואת הארץ, רק הכוונה בראשית העניין. שהשם ברא את השמיים ואת הארץ, את כל הבריאה, אז בהתחלה אומרת התורה, זה עדיין לא היה מסודר, והארץ היה טוב ובו. אחרי זה השם התחיל לסדר את זה כביכול, והתחיל עם האור. היום הלוקים דבר ראשון זה אור, היום הלוקים יהיה אור ויהיה אור. עכשיו, אז אם כן, שאנחנו אומרים ככה, היה צריך לכתוב בראשית הכל. בראשית ברו אלוקים, מה זה בראשית ברא אלוקים? בראשית ברא אלוקים משמע שהוא בא להגיד על הסדר, שהדבר הראשון שהשם ברא היה את השמיים ואת הארץ. זה כמו מסביר רש"י שזה לא יכול להיות, כי מכוח כמה תמים, בתם האחד, כי המים נברא לפני זה. אתה לא יכול להגיד שבראשית דבר ראשון שנברא זה השמיים ואת הארץ, כי המים נברא לפני זה. הרי מה זה שמיים? זה שילוב של אש ומים. כמו שאנחנו מדברים, השילוב הזה של אש ומים, חסד וגבורה, נהיה מזה שמיים. נהיה מזה רחמים. אז אתה לא יכול להגיד שבראשית ברא אלוקים הכוונה שדבר ראשון נברא השמיים בארץ, כי המים נברא לפני זה, כן? אז אל המים מסביר רש"י שהכוונה, בראשית, כאילו היה כתוב בראשית ברו, בהתחלה שהשם ברא כולו הד את השמיים ואת הארץ בכל מכל כל, אז בהתחלה זה לא היה מסודר עדיין, אז התחיל לסדר ביום הלוקים ואיור ואיור. אז לפי זה או שהיה צריך לכתוב בראשית ברו, או שהיה צריך לכתוב בראשית הכל, אני יודע משהו, בראשית ברא זה לא כל כך מסתדר, ויש הרבה תירוצים. אז הוא אומר ככה, א', יתברך וישתבח שם אלוקנו אלוקי עולם, השם הטוב המטיב לכל, הכל יכול וכל עולם יחד, וכלל כל הבריאה, מה שהיה ואו בבתי להיות במאמר אחד ומאמר בראשית, אשר הוא ראש לכל הבריאה ונכלל בתוך הכל הנמצאים שבעולם, מן הצורה הראשונה שבעולמות עליוני העליינים, עד יתוש קטן שבטבור הארץ. הוא אומר ככה, זה מבואר בספרים הקדושים, גם הגאון מווילנה מדבר על זה, והרבי מרוז'ין, שבמילה בראשית נברא הכל. יש סודות גדול בתיקוני זוהר במילה בראשית. במילה בראשית בעצם נברא הכל. יש סודות גדולות, אבל במילה בראשית נברא הכל. כן, אתה מבין? הלו? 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 כן, אתה איתי, כן? ככה מסביר רבי מהמחיים, וזה היסוד שכתוב בזוהר הקדוש, בתיקוני זוהר, והגאון מדבר על זה, והרי במרוז'ים וכל הצדיקים, שבמילה בראשית נברא הכל. מהמלאכים הכי גדולים, עד האנשים, עד היתוש הכי קטן. הכל נכלל במילה בראשית, עם המילה בראשית כביכול, השם ברא את הכל. עכשיו, הוא כמו הראש בגוף האדם אשר על הארץ, הנקרא עולם קטן אשר בראשו, נכנתו כל רמה חברה בשסה גידה. כמו הראש, כן? הראש כולל את הכל. האדם הוא עולם קטן, והראש כולל הכל. בראש יש הזרע והכל, שמהזרע באים את הילדים שלו והכל. הרי בזרע יש הכל, כן?
אז זאת אומרת, הזרע כולל הכל, כי הילד שלו זה הזרע. הילד זה גוף שלם, זה הזרע. ואיפה הזרע? זה בראש. אתה רואה שהכל נכלל בראש. ולא רק הילדים שלו, בעצם גם הוא. כי מי שיודע במדע, בראש יש השורש של הכל. כל הגוף זה בראש. ולכן בלי ראש אי אפשר לחיות, בלי ראש בלב אי אפשר לחיות. שזה חוכמה ובינה, שזה המוחין, שזה השורש, שבלי זה אי אפשר לחיות. עכשיו, כי היכול יוכל לזוז עבר אחד מעברי הגוף. היכול יוכל לזוז עבר אחד מעברי הגוף, בלתי כוח הנשמה שבראש, ששם עיקר משכונה, ומשם מתהלך החיות לכל איברים וגידים, שייך בלי ראש אפשר לחיות? עבר אחד יכול לזוז בלי הראש, ולמה באמת הראש? כי הנשמה זה בראש. בראש, בלב, לא משנה. ומשם הבא החיות והשפע לכל איברים. הלא תראה, אם יחסר בגוף האדם עבר אחד מאיברי הגוף, כמו היד והרגל, חס ושלום הלך לו היד והרגל. יישאר האדם בחיותו, הוא יכול לחיות. כמו שהיה רק חסר עבר, אבל הוא יכול לחיות. אבל ולא כן אם יחסר הראש או הלב חס ושלום, לא יישאר שום חיות וכוח לכל איברים וגידים, הכל הולך אחר הראש. ויכול להיות שאנחנו מדברים בראש השנה, באמת חוכמה ובינה, זה אבא ואמא, זה טרן ריין דלמד פרשין, זה באמת חוכמה וליבה, זה הראש והלב ביחד, שזה הולך ביחד. כי בו, הכל המשך מהראש, כי בו שורש עיקר החיות עם מוח הנשמה של האדם. וכמו כן ממש בבריאת כל העולמות אשר נבראו על ידי 10 מאמרות אלוקים. אותו דבר בעולם. בעולם שנברא 10 מאמרות, אבל יש הראש. גם באדם יש 10 ספירות. כן, איך זה 10 ספירות באדם? הראש, זה הכתר, כן? המוח, המחשבה, זה החוכמה. הלב, זה בינה. ואחרי זה היד הימין, הצד הימין זה חסד, הצד השמאל זה גבורה, הכרס, צדיקים באמת היו ככה מרכבה לשכינה, הכרס זה תפארת, ואחרי זה, תראי זה למטה, זה נצח ועוד, הברית קודש זה יסוד, אחרי זה הפה זה מלכות, כן? כן. יש את זה גם אצל הגויים, רק אצל הגויים זה לעומת זה בסטרחה, ואצלנו שאנחנו זוכים, אז זה הכל בקדושה. אבל בכל מקרה, כמו שיש באדם, ומה אנחנו מבין? שהכתר זה הדבר, זה הראש, ומשם בא השפע לכל השאר הספירות, כן? אותו דבר, בוודאי הלכת כמה וכמה, בשורש העניינים שזה בעשר ספירות של העולם, בוודאי שזה ככה. הכל זה ברשת, ברשת זה כתר. ברשת זה כתר, משם בא הכל. כולם בכלל נכללו במאמר הראשון שהוא בראשית. בראשית שם זה הכל. כי בו נכלל כל היצור וכל העתיד לצור. ועל כן משונה במאמרו לשים את שמו בראשית. ולא בא יאמר כשאר המאמרים הבאים אחריו. לומר שהוא ראש וראשון לכל יצורי העולמים. כי בחינת הראש הכל נכלל בו. ממנו נמשך כל בחיות לכל איברים. ולכן אומר ככה. אני הסברתי למה המאמר הראשון לא כתוב היום ורק כתוב בראשית. כן? הסברתי כי זה סוג מאמר של מחשבה, אוקיי, אבל הבר ממחי מסביר את זה קצת אחרת, הוא מסביר ככה, כי הפוך זה יותר מביומר, ביומר זה כבר כמו שאר איברים, אבל בראשית הוא רוצה להגיד שהמאמר הראשון זה לא סתם מאמר, זה כמו הראש בראשית, זה השורש של הכל, ולכן הוא כתוב בראשית, בראשית זה יותר מביומר רגיל, ולכן מרומז בו בראשית, ככה כתוב בזוהר הקדוש, יש הרבה אותיות, בראשית זה בראשית. למה צריך לכתוב בראשית, לרמז את זה במילת בראשית? אחרי זה כתוב הכל, שכששת ימים עשה השם, הכל כתוב בפירוש. למה צריך לרמז את זה במילה הראשונה בראשית, בארמית? למה צריך לרמז את זה בראשית? כי להגיד שכל השיט, הכל זה נכלל כבר בבראשית, ביום הראשון. זהו, ועוד כתוב בתיקון הזוהר הקדוש שאותיות בראשית זה ירא שבת, ביר שבת. כי כל אשר נעשה אחר כך בששת ימי הבניין בשבת שאחר כך, הכל היה נכלל מקודם במאמר הלז. לא רק הששת ימים היה נכלל, כי באופן כללי באמת השם ברא ביום הראשון עם, כביכול עם מילת בראשית. רגם השבת זה גם כלול בבראשית. והוא הכלל הגדול הכל לכל הפרטים. היוצא ממנו,
וכל תשע מאמרות הכתובין אחריו אינן אלא פרט היוצא מהכלל, והם בפרט אל מה שבכלל. בראשית זה הכלל. אחרי זה, זה הכל באופן פרטי, אבל באופן כללי נברא הכל ביום הראשון, כביכול במילת בראשית. וכל פרט צריך לכלול, לכלל למשוך ממנו תמיד, כל בחינת שפע, אור וברכה, להחיותו לקיימו על מעמדו. אז כל הפרטים האלה צריכים כל הזמן לנוק את החיות שלהם בשפע מן הבראשית, מהכתר. כי אין חיות איברי הגוף הנמשך מהראש, שכל הזמן האיברים מקבלים פקודות ומקבלים את החיות והשפע מהראש, ככה כל הזמן הכל מקבל מהבראשית. וכל זה הוא עבור מה שידוע מהזוהר הקדוש מכתבי האריז"ל, אשר כל בריאת העולמות עליונים ותחתונים, הכל נבראו בכוח מבחינת מידת החוכמה. בסוד הכתוב השם בחוכמה יסד ארץ ועומר, מה רב ומסך השם כולם בחוכמה עשית, ופירוש כולם בחוכמה עשית, כאמור שכל הבריאה כולם מראש ועד סוף כולם נכללו בבחינת מידה הזו, וכילם שואפים שפעם וחיותם בכל הנצח להם הכל במידה הזו, והוא היתד גדול שהכל תלוי בה. אומר ככה, האמת היא, הוא הולך קצת בסגנון אחר איך שהסברתי, אבל זה הכל אותו שורש. אתה יודע שמדברים עשר ספירות, לפעמים מדברים גבוה, כמו שהסברנו עכשיו, שזה כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, נצח, הוד, יסוד, מלכות, כן? אבל לפעמים שרוצים לרדת קצת, לקרב אל השכל, אז אז לא מדברים מהכתר בכלל, מדברים חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, כן? אז אברהם המחיים הולך עם המלאך הזה, שזה יותר שייך אלינו, שיותר אפשר להתחבר לזה. הוא לא מדבר על הכתר, הוא מדבר על החוכמה. בראשית זה באמת מרמז כתר, אבל זה גם מרמז חוכמה, כי כמו שאנחנו אומרים, ראשית חוכמה. אז גם החוכמה זה עדיין השורש של הכל. גם החוכמה עדיין נקרא השורש של הכל. כי גם, אז לכן אומר בראשית שזה החוכמה, שם ברא הכל, כי הכל זה בא מהחוכמה, כולם בחוכמה עשית. ולכן הוא בנקראת כלל הכולל את כל הפרטים שתחתיה, כי נקראת בחינת הראש, כמה אמר כתוב, ראשית חוכמה, ולכן כל האיברים נכללים בה. צא ילמד, אז לכן אנחנו צריכים לדעת מה שקשור לעכשיו גם כן. כולה בתרי שגריר, כן? כולה בתרי שגריר. אז גם ראש השנה שזה הראש, אז כל השנה תלוי בראש השנה. כי זה הראש. עכשיו, צא ילמד מה שכתוב בסידור האריז"ל. וזה לשונו, נודע שהעולם הכתר, אבל אנחנו, שאנחנו ניכנס לזה, יהיה לנו קצת קושיה. אם הכל מתחיל ביום ראשון, אז למה אנחנו עושים עסק מהשבת? הרי הכל מתחיל ביום ראשון, הוא הסביר פה הפוך, שהשבת והכל זה בא מיום ראשון, אז למה אנחנו עושים העסק מהשבת? אבל באמת צריך לדעת, פה יש פה עומק. מגיד מראשית אחרית, הראשית ואחרית זה הולך ביחד. מה זה אחרית? זה מידת המלכות. מה זה מידת הראשית באמת? זה הכסר, זה הכתר, זה השיא של המלכות. אז זה הולך ביחד. השבת, בעצם השבת זה כאילו הסוף, אבל זה סוף מעשה במחשבה תחילה. באמת, באמת נברא הכל בשבת. למה? כי השם ברא באמת את הכל ביום ראשון, אבל ברא, מסביר האור חיים הקדוש, רק לששת ימים. הוא ברא את זה רק לששת ימים, זה לא היה יכול להחזיק. איך שברא את העולם נתן בו כוח להחזיק מעמד רק לששת ימים. אחרי זה תמיד בא בשבת, והשבת נותן דלק לעוד שבוע. ולכן תמיד זה באמת הפוך, שהשורש של הכל זה בשבת. זה מצד אחד אחרית, סוף שבוע, אבל מצד השני זה ראשית, זה הדלק של כל שבוע הבא. כן? הלו? רבי נדב? רבי, נרדמת? אנחנו כבר מדברים סודות גדולים ונרדמת. אז אתה רוצה לסיים כבר? אתה כבר אין לך כוח? תגיד מה שאמרת עוד פעם. אוקיי, אני אגיד את הדבר הזה ואני אסיים עם זה, כי אתה כבר... כי איך אני יודע שאני נותן שיעור? שאנשים נרדמים. ככה אני יודע שיש שיעור. היה אחד, הוא באמצע השיעור נרדם, ומגיע ורואה את עצמו למעלה. שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה? אתם לא רואים? עכשיו אני נמצא בשיעור. אומרים, המגיד שיעור זה רופא מנתח. לא, זה רופא מרדים. אז עכשיו ככה, איך כתוב שם? רב עקיבא שהיה נותן שיעור, וכולם, והקהל היה
הקהל היה נרדם, אז הוא התחיל לדבר על פורים שם. התחיל לעשות בדיחות, כשמדברים על פורים כולם מתעוררים. אמר אתה אסתר שתמלוך על קוף חבזיים מדינות, אלא תבוא אסתר בת ביתה של שרה שחיית קוף חבזיים שנים, ותמלוך על קוף חבזיים מדינות. אז לפעמים צריך לעשות בדיחה, אנשים מתעוררים. אבל אני כבר אסיים, אני רק אגיד מה שאמרתי בסוף. איך שהבר מים חיים, שהוא היסוד של השבת קודש, הבר מים חיים, שהוא מסביר שבעצם הכל נכלל ביום ראשון בבראשית, וזה השורש של כל השבוע כולל של השבת, אם כן, היינו צריכים לעשות עסק מהיום ראשון, למה עושים עסק מהשבת? אתה מבין את השאלה? או, אז השורש שבשבת, אבל פה הבר מים חיים הסביר הפוך, שכל השבוע כולל השבת השורש שבראשית שזה יום ראשון, אז זה לא מסתדר איך שאנחנו יודעים. אבל הסברתי זה ככה על פי יסוד של אורח חיים הקדוש. אורח חיים הקדוש מסביר, בעצם העולם נברא רק לששת ימים. הוא נברא לששת ימים. כי לששת, אנחנו שרים את זה במנוחה ושמחה, שמו, כי לשישה ימים, כי לשישה כל בריאים ועומדים. השם ברא כביכול את העולם רק לששת ימים והשבת. הוא ברא את זה לששת ימים, אחרי זה, והשבת, שזה הכל בא מהשורש של בראשית של יום ראשון. אבל זה היה צריך להיות רק שבוע. השבת הוא נותן דלק לעוד שבוע. כל שבת נותן דלק לעוד שבוע. זאת אומרת, נכון שבזמנו השורש גם השבת היה פרט של היום ראשון, אבל השורש היה יום ראשון, אבל זה היה חד פעמי, אבל בגדול זה הפוך, שכל שבוע נמשך מהשבת, בעצם השבת זה השורש של הכל. אתה מבין? לא, בזמנו, באופן חד פעמי, בבריאת העולם, זה לא היה ככה, השורש היה ביום ראשון בראשית, וכל השבוע, כולל השבת, נמשך מהשורש הזה ביום ראשון, אבל זה היה חד פעמי בבריאת העולם שבוע אחד, אבל בדרך כלל, כל שבוע ושבוע זה הפוך, שהשבת זה הדלק, והוא נותן שפע לכל השבוע. עכשיו ככה, אני כבר מסיים, אז זה העניין, השבת זה השורש. איך זה באמת שהשבת זה השורש? השבת זה סוף שבוע, אחרית, זה היום השביעי. איך הוא נהיה פתאום התחלה? אבל נכון, זה סוף שבוע, זה סוף מעשה, אבל זה במחשבה תחילה. מהתחלה היה התוכנית שהשבת הוא ייתן דלק, הרי העולם צריך לעמוד ל-6,000 שנה, ואיך זה יעמוד? אז שהשבת הוא ייתן דלק לעוד שבוע, ושבת ייתן דלק, כי בעצם זה במחשבה תחילה, אז זה לא הסוף, זה ההתחלה. ועכשיו באמת איך זה ככה? אז כמו שאנחנו יודעים, מגיד מראשית אחרית, שהראשית והחרית זה הולך ביחד. החרית זה מידת המלכות שזה אחרית, אבל זה גם כן ראשית. למה? כי הכתר שזה ראשית הוא השיא של המלכות. כשאתה מגיע לסוף, לירידת המדרגות, באחרית הימים אנחנו יורדים לסוף של המדרגות, הסוף של המלכות זה כמו גלגל, מתחיל ישר ההתחלה, שזה הכתר, שזה השיא של המלכות, והיה השם למלך על כל הארץ. זהו, ולכן השבת קודש. זהו. כן, ישר מתחילים. זה העניין שהשבת זה נכון, זה מצד אחד אחרית, אבל באמת הוא ראשית, הוא השורש של הכל. זה כאילו ככה שהוא הפרט של הזה, אבל באמת השורש, העניין של השבת נברא באמת ביום ראשון. השורש זה שבת. השם יעזור שנפנים את העניין, זה את העניין של השבת, ואת העניין של ראש השנה, ואת העניין של ראשית חוכמה יראת השם, ונזכה ליראת שמיים וכל הישועות. מתי זה שיעור הבא? מחר אנחנו לא ניפגש, okay. אז בואו נראה ביום חמישי מה קורה. ביום חמישי אני כבר, ביום חמישי אני אהיה בקצרין. נדבר. Okay, אז אנחנו נהיה בקשר, כל הישועות וכל הישועות. נדבר עם האישה, עם חשב. כן. אני אהיה בקשר, כל הישועות.